אנחנו הולכים בשיחה לדבר על שני יסודות במחשבת ישראל שיש להם נפקמינה גדולה מאוד לעבודה שלה. שני יסודות חשובים שיש להם נפקמינה מאוד גדולה לעבודה שלה. מיותר להגיד, אני אומר את זה בסוגריים, שמאוד חשוב שהיסודות שאתם מקבלים פה, אם זה בפרשת שבוע, אם זה במחשבה, שבת זה שבת חופשית, מאוד מאוד חשוב לדון על הדברים האלה בסעודות שבת עם המשפחה, לפתח את הנושאים וכו'. כל בחור יחשוב לפני שהוא עוזב את הישיבה מה הנושא שהוא רוצה לדבר עליו בליל שבת, מה הנושא בשבת בבוקר, מה הנושא בסעודה שלישית, שבאמת, ולא להגיד איזה דבר תורה של דקה, זה לפתח דיון של עומק על הפרשה בבית. הפרשה שלנו מדברת על נישואי יעקב, גם ללאה, גם לרחל, כשמראש התוכנית הייתה אחרת, לאה לעשיו, רחל ליעקב, וכמובן שהדברים דורשים הרבה ביור. מה הייתה התוכנית הראשונה, מה התוכנית השנייה, למה זה, וכו' וכו'. הסברנו כבר בשיחה הקודמת, כשדיברנו על השאלה למה יצחק רוצה לתת את הברכות דווקא לעשיו, הבאנו מספר הסברים, אבל הבאנו את ההסבר של הרב הירש, שעם ישראל כדי להיות אור לגויים זקוק גם לצד הגשמי ובוודאי לצד הרוחני. זה הפשט שממלכת כהנים וגוי קדוש, אי אפשר להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש אם אין את שני הדברים בעוצמה וגדלות. ואומר הרב הירש, שני בניו של יצחק היה להם שני יסודות, עשיו את הכוח החומרי ויעקב את הכוח הרוחני, והוא ידע שהאומה זקוקה לשני הדברים האלה, גם לצד החומרי וגם לצד הרוחני. ומה הייתה המחשבה שלו? ונראה שזה לא הייתה המחשבה שלו, אלא מעבר לזה זה הייתה התוכנית האלוקית שעשיו ויעקב יקיימו את תעודת אברהם בכוחות משותפים, בלב אחים, מתוך השלמה הדדית. אז התוכנית האלוקית הייתה לא רק התוכנית של יצחק, לא רק מה יצחק חשב, אלא התוכנית האלוקית הייתה שעשיו ולאה הם אחראים על הצד החומרי של עם ישראל, יעקב ורחל אחראים על הצד הרוחני של עם ישראל, וכל זוג עובד על דבר אחד בצורה עוצמתית חזקה וביחד כיששכר וזבולון, ביחד נותנים את זה לעם ישראל. זו הייתה התוכנית האלוקית. הגמרא בבבא בתרא אומרת, ועיני לאה רכות, לא גנאי אולי, אלא שבח אולי, שהייתה שומעת על פרשת דרכים בני אדם שהיו אומרים, שני בנים יש לה לרבקה, שתי בנות יש לו ללבן, גדולה לגדול וקטנה לקטן. והייתה יושבת על פרשת דרכים ומשאלת, גדול מה מעשיו? אמרו לו, איש רע הוא, מלסתם הבריות. קטן מה מעשיו? איש תם, יושב עולאים. והייתה בוכה ומתפללת עד שנסרו ריסי עיניה. אז היא שומעת, היא הולכת להתחתן עם עשיו והיא בוכה. כל שיעודה לזה יודעים, עושים ברור, לא מתאים, אומרים שלא, נגמר הסיפור. מה היא צריכה לבכות? תגיד, לא רוצה להתחתן איתו, ונגמר.
אלא הפשט הוא מה שהיא שמעה בפרשת דרכים, זה התוכנית האלוקית. אז אם היא לא תתפלל, התוכנית האלוקית הזאת תקרה. והתוכנית האלוקית הייתה שעשיו מתחתן עם לאה ובונים את עם ישראל, רחל מתחתנת עם יעקב ובונים את עם ישראל, ושתי הזוגות ביחד בונים את עם ישראל. כן, בנצי. שמה? זה כמו בת קול כזו. זה לא, אני אומר, הם באמת אמרו את זה כדיבור, אבל היא בנבואה שלה, בכוח שלה, הבינה שזה יש מעבר לזה. זה לא שהקדוש ברוך הוא רצה שתשמע את זה דרך העוברי דרכים. מה? כן, אני אומר, זה היה מעבר לזה. היא הבינה שזה התוכנית האלוקית. ולכן היא בוכה. ולכן היא לא יכולה סתם להגיד לא. וזה באמת הייתה התוכנית האלוקית, ולכן יצחק רצה לברך לפי התוכנית האלוקית. ומכיוון שהברכה היא ברכה גשמית, אז לכן הוא רוצה לתת את זה לעשיו, כי זו הייתה התוכנית האלוקית, שעשיו יהיה שר האוצר, הוא יהיה אחראי על הכלכלה, זו הייתה התוכנית האלוקית, והוא יבנה את עם ישראל. וממילא יצחק רוצה לתת את הברכה לעשיו, כי עשיו הוא אחראי לבנות את עם ישראל בצד החומרי, כדי שתהיה ממלכת כהנים וגוי קדוש. דיברנו אתמול עם שיעור ב' שחלק מהממלכת אלוקים, ממלכת כהנים וגוי קדוש, זה נושא הצבא. זה הקמת המדינה. כל הדברים האלה הם חלק מהתהליך האלוקי שממלכת כהנים וגוי קדוש. כן. רגע, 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 אנחנו עוד לא שם. נראה שהיא לא בוכה, נראה שהיא מתפללת, נראה שהתפילה משנה את הגזרה. כל זה נגיע. כן? זה לא בכי, זה תפילה. בתפילה יש לה כוח לשנות את הגזרה. אמר אבונה, קשה היא התפילה. קשה הכוונה חזקה, יש לה כוח, שביטלה את הגזרה ולא עוד איזה שקדמה לאחותה. אז זה לא בכי, זה תפילה. ואנחנו נבין בהמשך מה התפילה עושה. אמרתי, אני רוצה לדבר על שני יסודות היום. שני יסודות שחשוב שכל אחד ידע אותם. ויפנים אותם. אז אני מחדש עכשיו שהתוכנית האלוקית הייתה שלאה מתחתנת עם עשיו ונותנת את הצד החומרי, יעקב מתחתן עם רחל ונותן את הצד הרוחני, ושני הצדדים האלו ביחד בונים את עם ישראל. אבל עשיו לא רצה. ועשיו החליט שהוא לא הולך לפי התוכנית האלוקית. תשמעו טוב, גם כשיש תוכנית אלוקית יש בחירה חופשית, והאדם יכול לא ללכת לפי התוכנית האלוקית. זה היסוד הראשון שאני מבקש היום לברר בשיעור, בשיחה. אז הוא יכול ללכת לא לפי התוכנית האלוקית, כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה להפוך אותנו לרובוטים, והוא לא רוצה שיש תוכנית אלוקית, זהו, אין לך בחירה, אתה חייב לעשות את זה. ידוע הרמב״ם, אל יעבור במחשבתך דבר זה שאומרים, כן, בהלכות תשובה, פרק ה', טיפשי אומות העולם ורוב גלמי ישראל, שהקדוש ברוך הוא גוזר על האדם להיות צדיק או רשע. אין הדבר כן, אלא כל אדם ראו להיות צדיק כמשה רבינו, או רשע כירובעם, או חכם, או שכל, או רחמן, או אכזרי. אין מי שיקפהו ולא גוזר עליו. כלומר, יש בחירה חופשית. ואדם מחליט, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אדם מחליט אם הוא צדיק, אם הוא רשע. הכל זה אחריות שהוא לוקח על החיים שלו. ממשיך הרמב״ם ואומר, שאלה הגדולה של ידיעה ובחירה, שמה תאמר לנו, הקדוש ברוך הוא יודע כל מה שהיה קודם, והוא יודע אם הוא יהיה צדיק או רשע. אם ידע שהוא יהיה צדיק, אי אפשר שלא יהיה צדיק.
הרי הקדוש ברוך הוא יודע הכל, אז הוא כבר יודע אם אני צדיק או רשע, אז איך יש לי בחירה? דע שתשובה שאלה זו ארוכה מארץ מידה ורחבי מן הים, וכמה עיקרים וגדולים והררים תלויים בה. אז הרמב״ם לא עונה על השאלה, והרייבי כבר צועק עליו, לא נהג זה המחבר מנהג החכמים, שאין אדם מתחיל בדבר ולא יודע להשלימו. הוא החל בשאלות וקושיות והניח הדבר בקושייה והחזירו לאמונה, וטוב היה לו להניח הדבר בתמימות ולא לעורר ליבם שישאלו שאלות. אומר הרייבד, ואף על פי שאין תשובה ניצחת הזה, טוב הוא לסמוך לנו קצת תשובה ונאמר, אם היה צדקת האדם ברשעתו תלויים בגזרת הבורא, היינו אומרים שידיעתו היא גזרתו, אבל הבורא הסיר זו הממשלה מידו ומסרה בידי האדם עצמו, ולכן אין ידיעתו גזרה. וואו. אומר הרייבד, כן, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות הכל, הוא יודע הכל. הוא יכל לעשות שאנחנו נהיה רובוטים לחלוטין. ולא היה לנו שום בחירה. אבל כל מטרת העולם זה לקנות עולם הבא. כל מטרת העולם הוא לכבוש יעד, להתמודד. דיברנו באחת השיחות, להרים את נקודת הבחירה. אתה לא יכול לעשות את כל הדברים הגדולים האלה אם אין לך בחירה, אם אתה לא מתמודד, אם אתה רובוט. לכן הקדוש ברוך הוא הסיר הממשלה מידו ומסרה בידי האדם עצמו, ואז הוא לא יודע, הוא חיסר מעצמו. כדי שאדם יבחר וילך בדרך שהוא רוצה ויקח אחריות על חייו, אז עשיו החליט, אני לא רוצה להיות חלק מלבנות את עם ישראל, אני רוצה ללסטר, אני רוצה לעשות דברים רעים, אבל לא רוצה להיות חלק. ואז התחילה התוכנית להשתנות. כן. זה רק מדרשים, זה לא כתוב בפסוקים. יש מדרש שאומר ככה, מדרש שאומר אחרת, זה מדרשים, לא מעבר לזה. כן. מה? אני אומר, הוא לא יודע בידיעה, הוא יודע כמו פסיכולוג. הוא הסיר את הממשלה ממנו שיש לך בחירה. זה לא ידיעה שמחייבת אותך. זה מה שהרייבד כותב. וכל זה כי יסוד הבחירה החופשית הוא יסוד הדעת. יש לו חשיבות עצומה. ותראו רבותיי כמה זה מחייב. אף אחד לא יכול להגיד, טוב, אני נולדתי למשפחה כזאת, יש לי נתונים כאלו, זה מה שראיתי בבית, ככה אני מתנהג, אין דבר כזה. זה מה שעבר עליי. אין דבר כזה. הכל פתוח. ואתה יכול להיות, איך אומר הרמב״ם? אתה יכול להיות צדיק כמשה רבינו. רשע כירובה, משה רבינו בתכונות שלך, לאו דווקא בנושא של הענווה, אלא הכוונה בדרגה שלך, אבל לפי האישיות שלך. אז הכל פתוח. לכן עשיו מחליט שהוא לא רוצה. כן. מה? כי הוא הלך לפי התוכנית האלוקית. אבל זה מה שהוא לא ידע. זה בדיוק ההבדל בינו לרבקה. רבקה הלכה לפי הפרקטיקה, והוא הלך לפי התוכנית. זה בדיוק ההבדל ביניהם. שימו לב שהדברים בעצם מפורשים בגמרא בסוטה. עוד שנייה אחת בינתיים אפשר. הדברים בעצם מפורשים בגמרא בסוטה. אמר רב שמואל סוטה בית עמוד א', כשאבי פתח ריש לקיש אמר הכי,
אין מזווגים לאדם אישה אלא לפי מעשיו. אז השם נותן את האישה לפי איפה שאתה נמצא. אתה צדיק, אתה רשע, דיברנו על זה שהאישה צריכה להיות דומה בנקודות הבחירה שלך. אז לפי המעשים שלך, כך אתה מקבל את האישה. שואלת הגמרא, איני, ואמר רב יהודה, אמר רב 40 יום קודם יצירת הבלד, בת קול יוצאת ואומרת בת פלוני לפלוני. אז יש פה בת קול. על מה זה קשור למעשים שלי? הכל נקבע קודם. ויש בת קול, עם מי אני מתחתן? לא קשה. הא בזיווג ראשון, הא בזיווג שני. מסביר רש"י, זיווג ראשון זה התוכנית האלוקית. אז לפי מה שאתה צריך להיות בתוכנית האלוקית, יש לך את הזיווג. היית צריך להיות, לבנות את עם ישראל, הזיווג שלך זה לאה. אבל אם אתה מחליט לא, ואז זה הבת קול. אם אתה מחליט לא ללכת לפי התוכנית האלוקית, אז זה לפי מעשיו. כי זה הבחירה החופשית. אז אתה תקבל אישה אחרת. לכן עשיו לא מקבל את לאה. כי זה לא מסתדר. כי הוא החליט ללכת לא לפי התוכנית האלוקית. אז ממילא לא מקבל את לאה. הזיווג ראשון זה התוכנית האלוקית, זיווג שני זה מה קורה בפועל. אז לא כל אחד מתחתן בסופו של דבר עם הבת קול שלו. תלוי אם הוא הלך לפי התוכנית האלוקית, והיא הלכה לפי התוכנית האלוקית, הוא התחתן עם הבת קול. אם הוא לא הלך לפי התוכנית האלוקית, לא תתחתן עם הבת קול. כן. מה? זה הייעוד שלך. ולכן הייעוד של עשיו היה לבנות את עם ישראל. הוא ידע את זה בעצמו? מה? הוא ידע את זה בעצמו שצריך? כן, הוא ידע, והוא לא רצה. כן, בן. לא. תוכנית האלוקית זה היעד. וכמו שאדם צריך לשים לעצמו יעד, אחר כך הוא צריך להגיע לשם. לא, בכוונה הוא משתנה, בגלל שהיעד, זה היעד האידיאלי. השם נותן לך את היעד האידיאלי ואת השליחות שלך. וכבר דיברנו על זה כמה פעמים, שכל אדם נולד כי יש לו משהו שיכול לתת לעם ישראל שאף אחד אחר לא ייתן. ואם הוא לא ילך לפי התוכנית האלוקית, הדבר הזה יחסר בעם ישראל. אבל בגלל שיש בחירה חופשית, לכן בסופו של דבר אתה יכול לא להגיע ליעד. זה כמו בחור בישיבה. הוא צריך לשים לעצמו יעדים, וחשוב שהוא ישים לעצמו יעדים, זה נותן את הפוקוס, אבל עדיין הוא צריך לעבוד כדי להגיע ליעד. זה אומר לאן הקדוש ברוך הוא רוצה שתגיע. אבל הוא נתן לך את הבחירה החופשית, כן או לא. מה? רגע, רגע, כן, זה היה התוכנית האלוקית. ברגע שזה השתנה, מיד נראה מה לאה עושה. כן. מה? למה עשב יכול לסרב התוכנית שלו ויונה לא? כי יונה הוא בגדר של נביא, נביא יש לו גדרים אחרים לגמרי. שאלה מצוינת. אבל נביא יש לו גדרים אחרים לגמרי. הלאה. עכשיו נמשיך הלאה. יעקב מקבל את הברכה. ברגע שהוא מקבל את הברכה של עשיו, כי עשיו לא רוצה לבנות את עם ישראל, אז ממילא יעקב עכשיו אחראי, כמו שהרב הירש הסביר, שזה מה שרבקה רצתה, חיים רחבים של תורה, שאחד יהיה אחראי גם על הגשמי וגם על הרוחני. אז ממילא עכשיו עשיו אחראי, יעקב אחראי, סליחה, גם על הצד הגשמי וגם על הצד הרוחני. לכן הוא צריך להתחתן גם עם רחל וגם עם לאה. לכן יש לו שתי נשים. כי יש לו עכשיו שני תפקידים.
אז מכיוון שיש לו שני תפקידים, הוא צריך להתחתן גם עם רחל שיהיה לו את הצד הרוחני, וגם עם לאה שתהיה לה את הצד הגשמי. כן. כל מקרה לגופו. אז דור אחר יהיה ראוי לזה. אותו דבר כאן. חייב להיות מצב שעם ישראל יקבל, הוא לא יכול לשנות את זה שעם ישראל יקבל גם את הצד החומרי וגם את הצד הרוחני. הוא רק יכול לשנות את התוכנית האלוקית שהוא לא זה יהיה שיעשה את זה. אבל בסופו של דבר זה חייב לקרות. לכן בסופו של דבר לאה מתחתנת עם יעקב, כדי שיהיה גם את הצד הגשמי לעם ישראל וגם את הצד הרוחני. כן. סליחה? לא משנה, כל זה זה שליחים, זה הדרכים שהקדוש ברוך הוא כבר עושה ליצור את הדבר. כן. מה? התוצאה לא משתנה, אבל מי עושה אותה משתנה. כן, מתי ואיך ומי. לא עשיו, אלא יעקב עכשיו עושה את שניהם. שימו לב, כן בן שם. עוד פעם? העולם לא נברא אלא מה? או שכן או שלא, תלוי מה גודלה, מה חשיבותה. לא אמרנו שכל שליחות תעשה. אמרנו שהיסוד הזה שעם ישראל צריך להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש, זה עשיו לא יכול לקחת מעם ישראל. אבל יש שליחות מסוימת שאם לא תעשה אותה היא באמת לא תקרה. פה זה דבר כל כך יסודי בעם ישראל שזה חייב לעשות על ידי אחרת. לא אמרנו שכל שליחות זה כך. שימו לב. ויהי בערב ויקח את לאה ביתו ויביא אותה אליו, ויהי בבוקר מיני לאה, וכל הלילה ההיא, אומר המדרש רבה, צבח לרחל ויאנלה בצפו ויני לאה. אז היא מרמה אותו בלילה, הוא קורא לרחל, רחל יש חושך, אין חשמל, לא כמו היום, לא יודע מי זו, קורא לרחל, רחל ויונה. פתאום בבוקר הוא רואה שהיא לאה, אז הוא אומר לה, את רמאי בת רמאי, הרי קראתי לך החל והתנית. מה היא עונה לו? אמר לי, אית סופר דלית לי תלמידים, אני תלמידה שלך. לא כך צבח אביך עשיו והתנית לו, אני עשיו בחוריך? אתה רימית, אז אני רימיתי. מה זה גן ילדים? אתה רימית, אז אני רימיתי. אלא היא אומרת לו, ברגע שאתה קיבלת את הברכה, אז ממילא זה מה שיצר את המציאות, שגם אני צריכה להתחתן איתך. אז כמו שאתה קיבלת את הברכה, וזה כל כך היה חשוב שזה יהיה בצורה הזאת, של אפילו רמאות, נראה לי גם כאן זה יהיה בצורה של רמאות. אבל זה נובע מזה שאתה קיבלת את הברכה. אז אתה אחראי עכשיו לבנות את עם ישראל גם בצד החומרי וגם בצד הרוחני. אז ממילא גם אני חייבת להתחתן איתך כדי שזה יקרה. אומר השפת אמת, כי הנה יעקב אבינו זכה לקח חלקו של עשיו, וכשזכה לאותו חלק זכך לקח את לאה, שהייתה מיוחדת לאותו חלק. בגלל שהוא קיבל את הברכה, בגלל זה קורה ההמשך, שהוא מתחתן עם לאה, כדי שהוא יקים את הצד הגשמי של עם ישראל. ואת הצד הגשמי של עם ישראל הוא מקים בצורה הזאת. אז אנחנו כמעט סגרנו את המעגל פה.
הסברנו מה הייתה התוכנית האלוקית, למדנו יסוד שעשיו לא רוצה אותה, שעשיו לא רוצה את התוכנית האלוקית, וכל אדם יש לו בחירה. ממילא לאה לא מתחתנת איתו, כי עכשיו התוכנית האלוקית משתנה. יעקב אחראי עכשיו גם על הצד הגשמי וגם על הצד הרוחני, לכן ממילא לאה צריכה להתחתן עם יעקב. כל זה נובע כי הוא קיבל את הברכה, ולכן המדרש רבה שאומרת לו, בגלל שקיבלת את הברכה לכן זה קורה, וזה השפת אמת. ברגע שהוא קיבל את הברכה הוא קיבל את לאה. עכשיו אני מגיע ליסוד השני שכל כך חשוב, ובזה אנחנו מסיימים את המהלך. אבל היסוד השני יש הרבה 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 מה לדבר, אבל זמננו קצר, אני רק אגיד את היסוד עצמו, נפתח אותו בזמן אחר, אולי בבירורי ההשקפות אצלי בחדר וכו'. התוכנית השתנתה, לאה לא מתחתנת עם עשיו, אבל אם לאה לא הייתה מתפללת, היא עדיין לא הייתה ראויה ליעקב. הבכי שדיברנו עליו, הריסים שיורדים, כל זה בא ליצור מציאות שהתפילה מרוממת את לאה. וזה מה שאומר המדרש רבה, קשה היא התפילה שביטלה את הגזירה שהיא לא מתחתנת עם יעקב. שהיא לא מתחתנת עם יעקב, זו הייתה הגזירה, שהיא מתחתנת עם עשיו ולא עם יעקב. והתפילה יצרה מציאות שמתחתנת עם יעקב. אז היא מבטלת את הגזירה. זה שהיא לא מתחתנת עם עשיו זה בגלל שעשיו החליט שהוא לא בונה את עם ישראל. אבל זה שהיא מתחתנת עם יעקב זה בגלל שיעקב קיבל את שני התפקידים, אבל אם היא לא הייתה מתפללת עדיין זה לא היה קורה, כי היא לא הייתה ראויה. אמרנו כבר שמזווגים לאדם לפי מעשיו, ויעקב היה במדרגה מאוד גבוהה. אז התפילה של בכי של לאה הרים אותה מדרגה, שינה אותה, היא עכשיו נמצאת במקום אחר, ועכשיו היא ראויה ליעקב. וממילא זה מה שקורה אצלנו בפרשה, ועכשיו יעקב ורחל ולאה בונים את עם ישראל, וזה הבניין. שימו לב טוב, רבי יוסף אלבו בספר העיקרים מדבר מה מונע מהאדם להתפלל עד הסוף בכוונה, והוא אומר ארבע סיבות, שלוש של כפירה ואחד לא של כפירה. כמובן מי שלא מאמין במציאות השם או בהשגחת השם, שהשם משגיח על הכל, הוא לא מתפלל. דבר שני, מאמין בהשגחה אבל חושב שהעולם הולך לפי סטטיסטיקה, אז אם הוא מאוד חולה ולפי הסטטיסטיקה הוא ימות, אז הוא מסתפק האם השם יעשה את הנס. אז יש לנו מציאות השם, השגחת השם ויכולת השם לא ללכת לפי סטטיסטיקה. אבל אחר כך הוא מביא סיבה נוספת. מה שמביא הרבה אנשים לפקפק בתועלת התפילה, אם נגזר לטוב אין צורך בתפילה, ואם חס ושלום נגזר לרע, איך תועיל התפילה לשנות את רצון השם? איך תפילה משנה את רצון השם? אם השם כבר החליט לי לעשות טוב, אני אעשה טוב. אם השם החליט לי חס ושלום לעשות רע חס ושלום, איך התפילה משנה את זה? עונה רבי יוסף אלבו, לפי זה נאמר, כשנגזר על האדם טוב, הנה הוא נגזר עליו במדרגה ידועה, וכשנגזר עליו רע,
נגזר עליו במדרגה ידועה. וכשתשתנה המדרגה היא, תשתנה הגזירה, שהגזירות האלוקיות הן בהיות המקבל בהכנה ומדרגה ידועה. ואם תשתנה המדרגה, תשתנה הגזירה. כלומר, תפילה היא מעלית. היא מביאה אותך לקומה חדשה. בקשר שלך עם השם. אז מה שנגזר עליך זה בגלל שאתה נמצא פה. ברגע שאתה נמצא שם, אם היית שם מההתחלה, לא היה נגזר עליך הרע. הרע נגזר עליך כי היית למטה. אם היית למעלה, לא היה נגזר עליך הרע. אז אתה משנה את עצמך, זה כמו שינוי שם. כמו כן, אדם חולם, מוסיפים לו שם. מה הרעיון של שינוי שם? הוא אדם אחר. אז הגזירה לא חלה על אדם. אז הבכי של לאה לא היה בכי. הוא היה תפילה שרוממה אותה ושמה אותה במקום אחר, שעכשיו ראויה ליעקב. ולשם חבר'ה אנחנו צריכים להגיע בתפילות שלנו. שאנחנו נהיה במקום אחר. בדביקות, בקשר, בשיח. עכשיו שומע תפילה שכל אחד באמת יבקש, יחשוב רגע כאילו הקדוש ברוך הוא אומר לו, הנה אני שומע, מה, כל מה שאתה רוצה, תדבר עכשיו. ותשפחו שיח. תרגישו שהכל ממנו. הוא היחידי שיכול לעשות לכם טוב. אז שפחו שיח. אז זה מה שקרה בתפילה, ולכן עשיו לא בונה את עם ישראל, לאה מתרוממת, יעקב מקבל את הברכה של עשיו, ועכשיו הפאזל נסגר שהוא מתחתן גם עם לאה וגם עם רחל, כדי לבנות את עם ישראל בצורה שממלכת פועלים וגוי קדוש. אז אמרתי בתחילת דבריי שאני רוצה לדבר על שני יסודות שמאוד מאוד חשוב שכל בחור יפנים, כל אדם. כי זו הייתה התוכנית האלוקית. כי אחרת רחל הייתה מתרפנת עם עשיו. כי זה אנחנו יודעים שעשיו הוא חומרי ויעקב הוא רוחני. אז ממילא, אם זו הייתה מתוכננת לזה וזו מתוכננת לזה, אנחנו יודעים? למה אין יעקב? מה? אמרנו שבהתחלה זה לא היה, כי בהתחלה רצו שכל כוח יהיה בפני עצמו כדי שהוא יהיה חזק יותר. וביחד יבנו. כמו נישואים. יש כוח מסוים באישה, כוח מסוים באיש, וביחד בונים את הבית. אז אני מסכם את שני היסודות. את המהלך על הפרשה הסברנו, אבל אני רוצה לסכם את שני היסודות ובזה לסיים את השיחה. יסוד הראשון, יש תוכנית אלוקית, וזה היעד, וזה לאן אתה צריך להגיע, אבל הכל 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 בבחירה חופשית. ותזכרו את הרמב"ם, שאדם יכול להגיע למדרגה של משה רבינו, לא הכוונה שיהיה משוכפל של משה רבינו, הכוונה היא שבדרגה שלו הוא יכול להגיע. כן, מה? עוד פעם? לא הבנתי את השאלה. אין דבר כזה. מכיוון שיש בחירה חופשית, אתה יכול לא ללכת לפי התוכנית האלוקית. רק פרעה מנעו ממנו תשובה. מי שלא מנעו ממנו תשובה, זה יכול.
זה הרעיון התשובה. מה? לא יודע. יש גמרא דנה, אם הוא מתפלל, יכול שהיא תמות, יקבל אחר כך את הזיבוג הראשון עוד פעם. יש לזה דיון שלם בגמרא עצמו. כן. שמה? בסדר, לא ניכנס עכשיו, זה סליחה לגבי פרעה. דיון שלם, האם יש דבר כזה, ואם כן. הרעיון הוא שתשובה היא מתנה של השם. אבל זה דיון בפני עצמו. כן. מה? לא שומע. אני לא נכנס לזה. זה גם קשור לזה, אבל אין לנו זמן להיכנס. אז שימו לב, אף אחד שלא יגיד לעצמו, תמיד אנחנו אומרים במוח, זה הנתונים שיש לי, אז אני יכול להגיע עד מקום מסוים. באה השיחה של היום ואומרת, יש בחירה חופשית, אתה לוקח אחריות על חייך, אתה יכול להגיע למשה רבינו. אין גנים, אין נתונים תחילתיים. כן, יש, אבל אתה יכול לגבור על הכל. על הכל. ואתה יכול למסמס את הכל. אתה יכול למסמס את הכל. ולא ללכת לפי התוכנית האלוקית כמו שישב עשה. זה יסוד ראשון. כן. כן, אבל כל אחד יש לו את הדרך שלו. הנה, אתה רואה, ישב היה צריך לדמות את עם ישראל, אבל בצד הגשמי. יעקב בצד הרוחני. מה? גם עשיו יכל להגיע לדרגה של משה רבינו, בבנייה של עם ישראל, אבל בדרך שלו. עכשיו. אז זה נקודה מספר אחד. זה היסוד הראשון. היסוד השני, תפילה מבטלת גזרה. כי תפילה שמה את האדם ברמה אחרת, במקום אחר. ואז אין תפקיד לגזרה, כי כל תפקיד הגזרה היה להביא אותו למקום הזה. ברגע שהוא מגיע למקום הזה, זה מתבטא. יהי רצון שנתפלל ונגיע לתוכנית האלוקית. ונדע מה השליחות שלנו ומה הייעוד שלנו ולאן אנחנו רוצים להגיע ונגיע לשם, אז שנדע ונגיע. יהי רצון שבתפילות נצליח לעלות מעלה מעלה ולבטל את כל הגזירות, וכך נמשיך בייעוד חיינו. יש ייעוד פרטי ויש ייעוד כללי. ייעוד פרטי משתנה מאדם לאדם, ייעוד הכללי להמשיך לבנות את עם ישראל. בדיוק כמו עשיו ויעקב, שניהם צריכים לבנות את עם ישראל, אבל כל אחד יש לו את החוליה שלו ותוך. אנחנו ממשיכים את הדרך של בניית עם ישראל, לקיחת אחריות על מדינת ישראל, על הציבור היושב פה, להרים אותו. כלל ישראל. אמן, כן יהי רצון.